פרשת השבוע, פרשת חוקת, פרשה שלנו עמוסה בדברים, משתדל להקיף את מכלול הפרשה. הפרשה נקראת פרשת חוקת, ללמד אותנו על חוק. חוק זאת אומרת דבר שהוא ללא נתינת טעם. אנחנו רגילים בתורה בדברים שבדרך כלל יש בהם נתינת טעם. זאת אומרת, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, ועוד ועוד הרבה מצוות. כל המצוות האלה יש בהם סברה, יש בהם נתינתם, כבד את אביך ואת אמך, שמירת שבת. פה התורה באה ללמד אותנו שיש מצווה שצריך לעשות אותה בלא טעם. זאת אומרת, אין הבנה, אין הסבר איך היא עובדת, למה היא עובדת, למה ככה ולא אחרת. ואחד מההסברים שהמצווה הזאת ניתנה בלי הסבר הוא, כי בן אדם לפעמים חושב שהמוח שלי, אני מבין את המצווה הזאת בתורה, אז אני עושה, ופתאום כשהוא מגיע למשהו שלדעתו לא כל כך מובן, אז הוא נמצא בבעיה. רגע, למה שאני אעשה את זה? אני לא מבין את זה. איך יש לו קונפליקט בין השכל שלו לבין התורה, ואז הרבה פעמים השכל מנצח, והוא לא שומר את המצווה הזאת בתורה. לכן באה התורה וללמד אותנו את הנושא הזה, שהשכל שלך הוא חשוב. אבל התורה היא יותר חשובה. גם דברים שהשכל שלך מתנגש בהם, גם דברים שהם אבסורדים לפי הלך מחשבתך, אתה צריך לדעת שאתה צריך לקיים אותם ולעשות אותם. וזה בעצם הסמיכות של פרשת קורח לפרשת חוקת. פרשת קורח, קורח הכניס את דעתו למצוות. הוא אמר למשה רבנו, כמו שדיברנו על זה בשבוע שעבר, הוא אמר למשה רבנו, אתה משה רבנו ממציא את המצוות, שהרי ציצית שכולה תחלת, למה היא תצטרך פתילים של תחלת? בית שהוא מלא ספרי תורה, למה שהוא יצטרך מזוזה? והשכל הזה של קורח הביא אותו לאבדון, שהוא נבלע חי באדמה, הוא וכל משפחתו. זאת אומרת, באה התורה להסמיך חוקת לקורח, תדע, גם אם אתה לא מבין, גם אם השכל שלך הוא לא מבין את הדבר הזה, אתה צריך לעשות את זה. המצווה הזאת של חוקת זה לקחת פרה אדומה תמימה אשר לא עליה לעול, והכהן שוחט אותה ושורף אותה, שם במים חיים, ועם זה הוא מתיז על תמי המתים. אדם שנכנס למקום שיש המת, או באוהל אחד, או היה נמצא שם עם המת, או שנגע במת, אז הוא נטמא. אסור לו להיכנס לבית המקדש, אם הוא כהן אסור לו לאכול תרומה. הדבר היחיד שהוא יכול לצאת מהתומה הזאת זה שיעזו עליו אפר פרה אדומה. אפר פרה אדומה לא היה מצוי כל כך, לכן המחיר של פרה אדומה היה מאוד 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 יקר. במדרש מסופר על זה שפעם אחת היה גוי אחד שנולדה לו פרה אדומה, הוא חשב עכשיו יהיה מיליונר, אבל הוא היה גם גוי רשע. הוא רצה לקחת את עם ישראל ולצחוק עליהם. הוא אמר, אני אבוא ואגיד להם שלא שמתי עליה עול, ואני שם עליה עול, ואין לי בעיה. הם לא ידעו מאיפה הם ידעו אם שמתי עליה עול או לא. ובאמת ככה היה, הם באו ובדקו אותה, והוא באמת שהוא לא שם עליה עול, אמרו לה, אנחנו מוכנים לשלם הרבה כסף, תשמור אותה, אל תמכור אותה לאף אחד, אנחנו הולך נביא את הכסף. הלכו בינתיים, הוא הלך, קרא לשכנים שלו, אמר להם, בואו תראו איך אני צוחק על עם ישראל, על היהודים. הם אומרים שהם יודעים, שהם זה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, כל מיני דברים, אני אשים עליה עול, והם לא ידעו, והם יקנו את זה בהרבה כסף. ובאמת הוא הלך ושם עליה את העול של המחרשה. באו היהודים, חכמי ישראל, לקנות את זה, בדקו אותה שוב פעם, ואמרו לו, לא, היא כבר פסולה. אמר להם, למה? אמרו לו, כיוון ששמת עליה עול. איך הם ידעו? אז המדרש מגלה, יש שתי סימנים כדי לדעת איך, האם שמו על הפרה עול. דבר ראשון, שהעיניים שלה נוטות קצת אחורה, למעלה, כיוון שהיא באה ולהסתכל על מה ששמו לה. ודבר השני זה, יש לה שתי שערות בצוואר, שכששמים עליה עול הן מתקפלות, הן מתכופפות. זה בעצם הסימנים שהם ידעו על ידי זה שהוא שם עליה עול, והבן אדם הפסיד את כל כספו. דבר נוסף, אנחנו ראינו בגמרא שדמו בנתינה, זכה שתיוולד אצלו פרה אדומה, וזאת בעקבות הדבר הגדול שהוא עשה על כיבוד אב ואם. אבא שלו ישן, וכשהוא ישן הוא שם את רגליו על תיבת האוצרות שאף אחד לא יוכל לגנוב, והמפתח היה מונח מתחת למרשותיו. והגיעו חכמי ישראל כדי לקנות אבן אחת, האבן הישפה, האבן האחרונה בחושן. אמרו, אנחנו מוכנים לשלם כל סכום, יש לך את האבן? הוא אמר, כן, יש לי את האבן. הלך ולהביא אותה וראה את אבא שלו ישן, ואמר להם, לא, אני לא יכול למכור את זה, אבא שלי ישן. הם חשבו שזה סתם איזה תירוץ, ממתי גוי מקפיד כל כך על כיבוד אב ואם בשביל כל כך הרבה כסף,
אבל לא היה גוי מיוחד שהקפיד על כיבוד אביהם, והגוי המיוחד הזה זכה וקיבל שכרו משלם, ולשנה אחרת נולדה לו פרה אדומה, ועם ישראל שקלו לו אותה בזהב, כמה שהיא שווה ככה בזהב, שילמו לו על זה סכומים עצומים, הוא קיבל את שכרו בעולם הזה. זה הסיפור של פרה אדומה. בהמשך הפרשה אנחנו רואים בפרק כף, פסוקים א' ב', את הסיפור של בעירה של מרים. מרים הצדקת הייתה אחותה של משה ואהרון. היה שלושה צדיקים באותו הדור שבזכותם הגיע טובות לעם ישראל. משה, אהרון ומרים. בזכות משה הגיע המן לעם ישראל. לחם חופשי, אוכל, כל הסוגים, כל הטעמים שהם רצו לטעום במן, הם טעמו. בזכות אהרון הכהן הגיע ענני הכבוד ששמרו אותם מכל האויבים, אויב שהיה יורה עליהם חץ, החץ היה פוגע בענן, מסתובב חזרה ומחזיר את זה לאותו אויב. הקרקע הייתה מתיישרת, הענן היה הולך ומיישר, אם היה הר הוא היה מוריד אותו, אם היה בקעה, העמק הוא היה מיישר את הכל, היה מבריח נחשים עקרבים, עם ישראל היו בתוך מיזוג מכל הכיוונים, בתוך ענן, שזה בעצם גם גרם להם שלא יתבלו ולא יכאבו להם הרגליים, וזה היה בזכות אהרון, ובזכות מרים היה בעירה של מרים. התכונות של בעירה של מרים היה תכונות סגולתיות רפואיות מאוד מאוד גדולים. ובאמת במדרש מובא שכל מוצאי שבת בעירה של מרים מתגלגל בכל המעיינות, ופעם אחת הייתה איזו אישה אחת שהלכה ושאבה מהבאר, ומוצאי שבת היא הייתה פטפטנית, נברנית, ובעלה היה כעסן גדול ומצורע. זאת אומרת, גם כעסן וגם מצורע, והיא הכרה עד שהגיעה במוצאי שבת, איך שהגיעה, בעלה צעקה לה, את לא מתביישת, כמה זמן צריך לחכות לך, מה בשביל כוס מים, את הלכת כל כך הרבה שעות, לקחת הקד, שבר את זה, על המזל שלו, בתוך הקד היה מים מבערה של מרים, בערה של מרים התגלגל בתוך הבער הזאת, וכל מקום שניתז מהמים על גופו, התרפא הצרעת שלו. ועל זה אמרו חזל, רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו. למה? כי אם הוא היה שותה מהמים, הוא היה נברא כל גופו. עכשיו, שהיא תזרה כמה נתיזות, רק באותו מקום הוא התרפא. רגזן לא עלה בידו, רק רגזן אותו, רק הטיפות האלה שהוא התרגז. ובאמת מספרים שהארי הקדוש, היה יהודי קדוש מלפני כ-400 שנה, גדול המקובלים בכל הדורות שהיה לנו, עד כדי כך שהיום אומרים שאדם שלומד קבלה חייב ללכת רק על פי דרכו של רבנו הארי, אפילו שהיה עוד כהרבה מקובלים אחרים. והמקובלים האלה, הם היו בעצם מגלים את תורת הסוד של רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש ובעוד בעוד הרבה הרבה מקומות שהתורה של הפשט לא גילתה. הרבה ממערכות השמיים, זאת אומרת איך הנהגות של הקדוש ברוך הוא בכל מיני מידות, הנהגות של תורת הסוד בעצם גילו את הפן הנסתר של התורה. את כל התורה הזאת שרבנו הארי הוא לימד את התלמידו רבי חיים ויטל. רבנו הארי אמר, כל החיים שלי, כל מה שהגעתי לעולם זה רק בשביל רבי חיים ויטל. הבעיה שרבי חיים ויטל לא קלט את הלימוד. כמה שרבנו הארי מלמד אותו ומלמד אותו ומלמד אותו ומלמד אותו, הוא לא מצליח לקלוט. מה עשה רבנו הארי? שט איתו לכנרת, לים כנרת, באיזה מקום הוא גילה את בעירה של מרים, שדרך אגב אומרים שעד היום היא נמצאת שם, ונתן לו לשתות, ומאותו הזמן הוא קלט את כל הלימוד שהוא לימד אותו. זאת אומרת, בעירה של מרים היה בו כוח סגולי גדול מאוד, רפואי, זיכרוני, שבן אדם היה יכול לזכור, ובוודאי המתיקות של המים היו טובים. ועכשיו הפרשה שלנו שמסופר שמרים היא נפטרה, היא מתה, הפסיק הבאר, עם ישראל נכנסו ללחץ, מה אנחנו עושים? אין מים, אין מים, והם באים ומתלוננים, וככה מובא בפרק כף פסוק ג', שעם ישראל באים למשה רבנו ומתלוננים ומתלוננים בקנה מידה כזה שמשה ואהרון נצרכים לברוח. כתוב, וירב העם עם משה ואמרו למור, ולו גוונו בגבע אחינו לפני השם. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד. אומרת לי הקהל, מה זה ויבוא משה ואהרון? הם ברחו משה ואהרון מעם ישראל. ובאמת בואו נתבונן, עם ישראל היה מחולק לכמה חלקים, כמו היום יש צדיקים ויש פחות צדיקים, ובאמת המפרשים אומרים שהצדיקים היו בטוחים בישועת השם, רק היה חלק מעם ישראל שלא כל כך האמין בישועת השם. וזה בעצם דבר אבסורד, אתה רואה את משה רבנו קורא לך את הים, ולפני כן בעשרת המכות בורא העולם מדבר איתו באופן תמידי,
זאת אומרת, זה לא איזה בן אדם שאתה לא מכיר אותו. בן אדם שאתה רואה אותו לאורך כל הדרך, שעושה עוד נס ועוד נס ועוד נס ועוד נס. אז מה, הוא עכשיו מוציא אותך במדבר כדי להרוג אותך? ובורא העולם, מה קרה עם האמונה? מה פשט בעם ישראל באותה תקופה? אנחנו לא נדון את עם ישראל באותה תקופה, מי אנחנו שנדון אנשים אחרים מדורנו, כל שכן מדורות קודמים. אבל זה בעצם מה שמלמד כל אדם שהוא בא להנהיג איזה קהילה, בא להנהיג איזה ציבור. האדם צריך להיות סבלן. כמה שיעשה טובות לקהילה, כמה שיעשה טובות לעם ישראל, כמה שיעשה טובות, תמיד שימצאו עליו טענות ותמיד שידע. משה רבנו עבר יותר. משה רבנו עשה יותר ועבר יותר, ובכל אופן הוא לא פרש מתפקידו. זה בעצם מה שבאה התורה ללמד אותנו, מהו כוחו של מנהיג. מה זה מנהיג על פי התורה? לא בן אדם שנבחר בבחירות ואחר כך מוצאים אותו שהוא גנב, השק, מסיים את החיים שלו או בבית כלא או באיזה יחטה שהוא עשה כל כך הרבה כסף. לא זה, בן אדם שמוסר את נפשו בשביל עם ישראל. משה רבנו, למרות כל המריבות, כשעם ישראל חלילה הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד אותם, הוא אומר מכן הנה מספריך אשר כתבת. זאת אומרת, זה הכוח הגדול ביותר של המנהיג, שהוא אחראי על כל אחד ואחד מעם ישראל. באותה מריבה, הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר לו, אל תדאג, אני אביא להם מים. ובפרק כף, פסוק ח', הוא אומר למשה רבנו, לך אתה ואהרון, תיקח איתך את המטה, ודיברתם אל הסלע. זאת אומרת, תלכו לסלע של מים, תדברו איתו, והסלע יוציא מים, ואתם תצבו עליו. אתם בתור הצדיקים, אתם בתור המנהיגים של הבריאה, אתם יכולים לשנות את הטבע ולקחת אבן ולצוות עליה להוציא מים. וזה היה בעצם, אם זה היה קורה, זה היה מוסר סקל גדול מאוד לעם ישראל, שאפילו אבן באה ומתבטלת למשה רבנו, שהוא בעצם בחיר השם, שהוא בעצם הנציג של הקדוש ברוך הוא בעולם. משה רבנו לוקח את המטה, הולך עם אהרון, מגיע לסלע ומדבר אל הסלע, והסלע לא מוציא. כיוון שהסלע שהיה צריך להוציא את המים עוד לא היה בדיוק שמה, והקדוש ברוך הוא הביא את הסלע במהירות, כדי שמשה רבנו ידבר איתו, ואז משה רבנו חשש שהנה, עם ישראל ילמדו מזה חילול השם, אני מדבר והוא לא מוציא, מיד הוא לקח את המטה שלו המיוחד, וויח במטה הוא פעמיים, ויצא מלא מלא מים, והספיקה לכל העדה, לכל האנשים, נשים וטף, לצון, הכל היה בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא כעס. הקדוש ברוך הוא אמר, יען, לא יאמנתם בי להקדישני, אתם לא תיכנסו אל הארץ. אתה משה רבנו, כשאמרתי לך, דבר אל הסלע, אם הפרת את זה ואמרת, חששת, גם שחששת בגלל חילול השם, אמרת שלא יחשבו שהנה אני מדבר ולא קורה, אז גם הם יכולים לשמוע את הציווי של הקדוש ברוך הוא ולא לעשות, אבל לא שמרת את מוצא פי השם, אתה לא נכנס לארץ ישראל. ובאמת המפרשים שואלים, רגע, בורא העולם אומר להם, אמר למשה רבנו, קח את המטה. למה הוא אומר לו, קח את המטה, אם הציווי היה בשביל דיבור? אז היום אנחנו חכמים, אנחנו יכולים לומר, בורא העולם ידע מתחילת הסיפור את סוף הסיפור. זאת אומרת, הוא ידע שמשה רבנו בסוף יקל, לכן הוא אמר לו, קח את המטה. זו תשובה חכמה, אבל לא נכונה. כיוון שבורא העולם לא רצה שמשה רבנו יקל את הסלע במטה, לכן הוא ציווה עליו דיבור. אז אם כן, למה הוא ציווה אותו ואמר לו, קח את המטה? יש תשובה בעומק ויש תשובה על פי הפשט. התשובה על פי הפשט, הרשב"ם אומר שהמטה הזה בעצם היה אות לבני מלך. זה אותו מטה שבפרשת קורח, בורא העולם אומר למשה רבנו, קח 12 מטות ומטה אהרון בתוכם, ותכניס לתוך קודש הקודשים, והמטה שאני אבחר באותו אדם ששם, הוא יבחר, הוא יפרח, ויצא ציץ ויגמול שקדים, מטה הוא של אהרון. והמטה הזה הוא עוד לבני מרי, שכל אנשים שיבואו להרער על הכהונה, שיבואו להרער על הנהגתו של משה רבנו, שיבואו להרער על כל תופעה שמשה רבנו עושה, הם יזכרו במטה. אז הוא אומר משה רבנו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח את המטה, את אותו מטה שיזכרו מה קרה עוד לא מזמן, איך הם אז התלננו ואני הוכחתי שהמטה הזה אני בחרתי בכם, ואתם אלו שאמורים להנהיג את עם ישראל. התשובה היותר עמוקה, שבעצם הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבנו יקה בסלע, כיוון שהתכלית הסופית שמשה רבנו לא ייכנס לארץ ישראל, זה הדבר הטוב ביותר שהיה לעם ישראל. והתשובה לזה היא מכיוון שאם משה רבנו היה נכנס לארץ, בכוח קדושתו הוא היה בונה את בית המקדש, ובית המקדש לא נחרב לעולם. ואז כשעם ישראל היה מגיע לתקופה של חורבן הבית, לתקופה שעם ישראל לא הלך בדרך השם, ובורא העולם
קילה חמותו על עצים ואבנים, זאת אומרת, חילה את בית המקדש, הרס אותו, ועם ישראל נשאר. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות את זה בבית שבנה אותו משה רבנו. משה רבנו מעשיו היו כל כך קדושים, עד שדבר שהוא הבונה היה נשאר קיים לעולם. לעולם. ואז במילא בורא העולם לא הייתה לו בריאה אלא חס ושלום להניש את עם ישראל. לכן היה הרצון שמשה רבנו לא ייכנס לארץ ולא יבנה את בית המקדש, ועם ישראל ינצלו וישארו לדורי דורות. פרק כ', פסוק י' ד', ועל העם ישראל מתחנן למלך אדום לעבור בגבולו. מלך אדום זה בעצם השלטון של היצר הרע. היצר הרע, כל מלאך בשמיים יש לו אומה בארץ שהוא שולט עליה. השלטון של אדום, המלך, המלאך שמולך עליה, זה בעצם היצר הרע. הקדוש ברוך הוא נתן שלטון ליצר הרע להחטיא את הבני אדם, נתן שלטון ליצר הרע שיעשה וישתמש בכוחו כדי לגרום לעם ישראל להגיע לקרבת השם על ידי ניסיון ולא על ידי סתם. שבן אדם מגיע, למה אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? כי נוח לי, כי מתאים לי, כי מסתדר לי, אלא גם כשיש קשיים, אדם מאמין ואדם עובד ועושה מצוות, ויצר הרע יתבטל רק לעתיד לבוא. זה בעצם ההסבר למה עם ישראל לא בא ונלחם עם אדום. מים המתחננים לאדום, תן לי לעבור בגבולך, אנחנו לא נשתה מהמים שלכם, כל מה שאנחנו נעשה אנחנו נקנה בכסף, הכל יהיה בסדר, אתם תרוויחו מזה. עם ישראל לא נלחם עם אדום, כמו שאנחנו נראה בסוף הפרשה שהוא נלחם עם סיחון ואוג, מכיוון שהצטוו שרק לעתיד לבוא, מלך המשיח ילחם עם אדום ויכניע גם את המלך פה בעולם הזה וגם את המלך, המלאך בעצם, שזה היצר רע שנמצא בשמיים. מלך אדום כמובן לא רוצה, יוצא להילחם ואומר לו אדום, אל תעבור בי, אני לא מוכן שאתה תעבור. ובאמת עם ישראל לא נותר להם ברירה אלא לבוא ולהסתלק משם. היה פעם איזה רמז יפה ששמעו על הרמזור שהתחדש. הרמזור ידוע לא היה לפני מאות שנים. התחדש בעשרות שנים האחרונות. והיה אדם, איך שיצא רמזור, הגיע לבית המדרש, אמר, נו, איפה כתוב רמזור בתורה? אתם אומרים שכתוב רמזור בתורה? אתם אומרים שכל דבר שמומצא, הכל כתוב בתורה? איפה כתוב בתורה? אז מישהו פתח לו את הפסוק, ובמדבר כף, פסוק י' ח', שמלך אדום אומר לעם ישראל לא לעבור, כך אומרת התורה. ויאמר אליו אדום, לא תעבור. כשיש אדום, לא עוברים. זה רמז שנתן לו על הנושא הזה שיש רמזור אדום, לא עוברים. בהמשך הפרשה אנחנו רואים את מיטת אהרון הכהן. בפרק כ' פסוק כ"ג. אהרון הכהן היה המשכין שלום הכי גדול בהיסטוריה. לא רק משכין שלום בין בעל ואישה, אלא גם בין איש לרעהו. עד כדי כך שאהרון הכהן מסר את נפשו בשביל השלום. אם הוא היה רואה בן אדם כאוס קצת, הוא היה מברר למה הוא כאוס, בגלל שהוא רב איתו, היה הולך ומדבר עם אותו בן אדם, והוא אומר לו כמה פלוני זה שרב איתך מצטער, כמה הוא רוצה לפייס אותך, רק הוא מתבייש, ואז היה הולך לבן אדם השני ואומר לו את אותם דברים, היה משנה מפני השלום ומוסר את נפשו בשביל השלום, וככה הוא היה משכין שלום. אותו דבר הוא היה משכין שלום בין איש לאשתו, עד שבמדרש מובא שאחרי מיטתו של אהרון הכהן, אלפים אלפים של ילדים ששמם היה אהרון יצאו. ומאיפה הגיעו אותם ילדים? מהזוגות שהוא השכין שלום, והמשיכו לחיות, ומזה נולדו הילדים, וכהכרת הטוב הם קראו לילדים שלהם אהרון על שמו של אהרון הכהן. זאת אומרת, אהרון הכהן את כל חייו הקדיש להשכנת שלום. ובאמת משה רבנו מגיע לאחיו ואומר לו, בורא העולם ציווה שאתה צריך לעלות לפטירה שלך, לעלות אליו. הוא עולה לאור ההר, הוא מוריד את בגדי הכהונה, בגדי הכהונה לובש אותם אל עזר, אהרון רואה את בנו ממשיך דרכו, והוא שמח מאוד, ומת מיתת נשיקה. משה ואהרון יורדים מההר. המדרש אומר דבר מזעזע. באותה שעה שהם ירדו מההר, עם ישראל ראה שהם עלו שלושה וירדו שתיים. עם ישראל מיד התחלק לשלוש קבוצות. קבוצה אחת אמרה שמשה רבנו הרג אותו כי הוא קינה בו.
קבוצה שנייה אומרת שאלעזר הרג אותו כי הוא רצה להיות הכהן הגדול, קבוצה שלישית אומרת לא, מת בידי שמיים. עד כדי כך, ולמה עם ישראל בחלקו הגדול לא רצה להאמין שאהרון הכהן מת? מכיוון שאהרון הכהן הוא זה שעצר את המגפה על ידי הקטורת. כשעם ישראל פרצה במגפה, כמו שמסופר בפרשה הקודמת, מי עצר את הקטורת? אהרון הכהן הוא זה בא שעצר את המלאך המשחית, הוא זה שעצר את מלאך המוות. אז הם אמרו, אז אהרון הכהן לא יכול למות. עד שהקדוש ברוך הוא הראה להם את מיתתו של אהרון, הראה להם את מותו של אהרון כשהוא מת, ואז כל עם ישראל האמין. ועל זה אומרת התורה בפסוק כ"ט, ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל, כל עם ישראל, הזקנים, היותר צעירים, הגברים, הנשים, עטף, כולם בכו. כולם הכירו את אהרון הכהן הרחמן שמוסר את נפשו בשבילם. כולם הכירו את אהרון הכהן, כולם ידעו מקטן ועד גדול, מקטנה ועד גדולה, את האהבה שאהרון אהב אותם והשכין שלום בתוכם. אצל משה רבנו לא כתוב ויבכו אותו כל קהל ישראל. פה כתוב ויבכו אותו כל בית ישראל, כל עם ישראל בכו אותו. את הדבר הזה של האהבה, של השכנת שלום, אהרון נכניס בהם כל כך חזק, עד שבפטירתו, בסילוקו, לא היה אדם שלא בכה. לאחר מיתתו של אהרון, כמו שאנחנו אמרנו, שבזכותו של אהרון הגיעו ענני כבוד. פטירתו של אהרון סילקה את ענני הכבוד, וישמע הכנעני, אומרת הגמרא, מה שמועה שמע. פרק א', פסוק א', מובא, וישמע הכנעני, הוא שמע איזה שמועה הכנעני. מה הוא שמע? הוא שמע שמת אהרון. אז הוא אמר, אם מת אהרון, אחד ועוד אחד, רגע, הענני כבוד היו בזכותו, אז עכשיו אין להם ענני כבוד, אפשר לבוא להילחם. וישמע הכנעני מלך ערד יושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים וילחם בישראל, והפעם הוא מצליח, וישב ממנו שבי. שביה, זה הדבר הכי נורא שיש. הקדוש ברוך הוא ישחרר את השבויים שנמצאים בשביה, בכל מקום ומקום בעולם, את השבויים היהודים שנמצאים, כל בן אדם צריך להרגיש צער, ולו הקטן ביותר, בשביל אותם שבויים שנמצאים בצרה ובשביה. פה התורה מתארת, וישב ממנו שבי, וחכמים מגלים לנו, לא שזה היה מישהו חשוב שהתורה מתארת לנו וישב ממנו שבי, אלא שפחה אחת. הייתה שפחה אחת שהם הצליחו לשבות, ועם ישראל בשבילהם זה היה מחדל. עם ישראל שתמיד רגיל לנצח, עם ישראל שרגיל תמיד לניסים, פתאום הוא רואה וישב ממנו שבי, מבינים שמשהו לא היה בסדר, והם חוזרים בתשובה והם אומרים, אנחנו מקבלים על עצמנו קבלה, שכל מה שנרוויח מהמלחמה הכל יהיה קודש להשם. ויבר ישראל נדר להשם ויומרים, נתון תיתן את העם הזה בידי והחרמתי את עריהם. הכל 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 הולך לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא עושים בשביל עצמנו. אנחנו עם ישראל באים רק למקום את הנקמה הזאת, שהוא בא ונלחם בעם השם בשביל כבוד השם, והרווח הגדול ביותר שיצא זה כבוד שמיים, שיראו עם ישראל, העם של בורא העולם, מנצח את הכל, שלא יחילו לשם. בשביל זה בורא העולם תמיד מוכן לעזור, ועם ישראל הולך ומצליח. וישמע השם בכל ישראל ויתן את הכנעני ויחרם את עבד הרעים ויקרא שם המקום חורמה. עם ישראל מצליח במלחמה הזאת. שוב פעם עם ישראל מגיעים למצב כזה שהיצר רע קצת מתגבר עליהם, ומתחילים להתלונן אצל משה רבנו על המן. היה להם בעיה, המן היה טעים, הכל היה בסדר, אבל הם היו מכניסים אותו לפה והוא היה נבלע באיברים. בורא העולם רצה לחסוך להם את המושג הזה של התפנות, של ללכת לשירותים. באמת בן אדם יודע, הרבה פעמים בן אדם באמצע עסוק בדברים, פתאום צריך ללכת לשירותים, זה מפריע לו. ברוך השם שיש את זה, ואבוי אם לא היה את זה. במיוחד אם בן אדם יש לו כאב בטן, והוא צריך להיות כמה זמן בשירותים יותר מהרגיל, זה בכלל. אבל ברוך השם אנחנו מודים על זה בברכת אשר יצר, ואומרים אשר יצר את האדם בחוכמה. כל פעם אחרי שבן אדם מתפנה בשירותים, הוא צריך להודות לבורא העולם, כמה אנשים סובלים ואין להם את המערך הזה של העיכול בגוף. אבל עם ישראל שעדיין היה חסר לו במקצת את האמונה האבסולוטית, את האמונה המוחלטת בבורא העולם, שמה שבורא העולם עושה בשבילו זה הטוב ביותר, התלוננו על המן ואמרו, אנחנו אוכלים את המן, אולי יום אחד אנחנו נתפוצץ, המן לא יוצא מאיתנו. וזה היה חסד השם באותה תקופה, כי הרי נאסר להתפנות בכל רחבי הארון, זאת אומרת בכל מחנה ישראל היה אסור להתפנות, שזה ג' פרסאות, זה היה אורך של 12 קילומטר על 12 קילומטר. אז בואו נחשוב, בן אדם צריך להתפנות, הוא צריך לרוץ 12 קילומטר, מתפנה וחוזר 12 קילומטר, מה יהיה?
בן אדם לא יוכל לחיות ככה. לכן ברור העולם אמר, לא צריכו, אל יודע, אתם לא תצטרכו להתפנות. ועם ישראל לקח את זה לשלילה, והתלוננו על זה. וככה מובא בתורה בפרק כ"א, פסוקי, וידבר העם באלוהים ומשה, למה העלתנו ממצרים למות במדבר, כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. אנחנו לא רוצים יותר את המן, הלחם הזה, לחם הקלוקל הם קראו לו. ברור העולם דרכו לשלם מידה כנגד מידה. הם התלוננו על המן, העונש שלהם היה, וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים. הנחש התקלל שכל מאכל שהוא יאכל, יהיה בטעם של עפר. אומר המדרש, בורא העולם שלח להם נחשים, למה? יבוא הנחש, שלא תואם כלום, ויפרע מאותם אנשים שמתלוננו על המן, שיש בו את כל הטעמים. אתם דיברתם לא בסדר? יבוא הנחש שישח אתכם עם הפה. באמת, בגמרא מובא שלעתיד לבוא באות כל החיות ואומרות לה, נחש, בשביל מה אתה מקיש? אריה דורס ואוכל, כל החיות תורסות, תורפות בשביל לאכול, אבל אתה סתם בא ומקיש, מה הנאה יש לך? אומר להם הנחש, מה הנאה יש לבעל הלשון? בן אדם שהוא מספר לשון הרע, מה יש לו הנאה? בשביל הדיבור, בשביל הנייס, בשביל הדיבורים, בשביל ה... כמו שהוא עושה בלי תועלת, גם אני עושה בלי תועלת, ובאמת, זה כנגד זה עשה אלוקים. אדם שמדבר לא בסדר, כמו שפה אנחנו רואים, עם ישראל דיבר לא בסדר, קיבל את העונש של הנחש. וים אותם רב מישראל. משה רבנו, כרואה נאמן, מתפלל על עם ישראל, אומר לו בורא העולם, קח נחש נחושת, תעשה צורה של נחש ושים אותו על נס, על מקום גבוה, והיה כל הנשוך וראה אותו בחי. כל בן אדם שיסתכל על הנחש ויראה אותו בחי. ובאמת הגמרא אומרת, מה זה, וכי נחש ממית ומחיה? מסתכלים על הנחש, מה זה הוקוס פוקוס, מה זה סגולה? מה פתאום שהנחש, אתה תסתכל על הנחש, זה לא יזיק לך ההרס שלו? אלא אומר המדרש, בשעה שהם מסתכלים גבוה, הם נזכרים, רואים את השמיים, ונזכרים בבורא העולם, נזכרים בניסים שנעשה להם, נזכרים במי שמלכותו בכל משלה, נזכרים בתקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם, והזיכרון הזה, ההכרה הזאת, הייתה מבטלת מהם את כל כוחות המסתינים והמקטרגים, וכולל ההרס של הנחשים. זה בעצם הסגולה הכי גדולה, שבן אדם נמצא בצרה, אם הוא יאמין בלב שלם, שהקדוש ברוך הוא תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם, הוא אחראי על העולם, מובטח לו שכל האיסורים, האויבים והמקטרגים, כולם יעזבו אותו. אף אחד לא יוכל להזיק לו. ובאמת, וכתוב, ויעש משה נחש נחושת וישימהו על הנס. ויעם נשך הנחש את האיש והביט הנחש הנחושת וחי. ככה היה וככה עם ישראל למדו פרק חדש, פרק נוסף, בהכרה בבורא עולם, בדבקות בבורא העולם. בפרק א' פסוק י' מובא הפסוק על כן יאמר בספר מלחמות השם את והב בסופה. הגמרא במסכת ברכות בדף נ"ד עמוד א' מביאה מה היה שם, מה זה על כן יאמר בספר מלחמות, איזה מלחמות? מלחמות השם את והב, מה זה את והב? את והב בסופה. הגמרא מספרת שהגויים, אומות העולם, לא נרגעו, רצו להילחם בעם ישראל. הם רואים שבורא העולם איתם, אבל הם לא נותנים לעצמם להבין שבורא העולם הוא זה שמנהל את העולם. הם רוצים להילחם ולהכניע את עם השם, הם באים ונלחמים, אבל תמיד הם היו אומרים אנחנו מפסידים. המלאכים נלחמים ומפסידים, הכנענים נלחמו והפסידו, אנחנו נעשה הפעם הפתעה. מה נעשה? גורם ההפתעה, גורם ההפתעה היה, הם החליטו אותם הגויים לבוא ולהיכנס בתוך הר. היה שם שתי הרים. הר אחד היה חורים, חורים, חורים בתוך ההר. הר שני היה בו כמין בליטות כאלה. זה היה שתי הרים. הם אמרו, אנחנו נתחבא בהרים, בתוך הבליטות, בתוך הנקעים, ואז כשעם ישראל יעבור, אנחנו נקפוץ עליהם מלמעלה, וככה נהרוג אותם ונשמיד אותם. גורם ההפתעה. הם חשבו כנראה שבורא העולם לא יודע את ההפתעה שלהם. בורא העולם ששומר על בניו מכל רע, לא היה צריך לטרוח הרבה. הוא בסך הכל לקח את שתי הערים האלה, חיבר אותם, זאת אומרת, אותם החורים שהיו, היה ערים עם חורים, והיה ערים עם בליטות. הבליטות נכנסו לתוך החורים ומחצו למוות את כל האויבים. ושוב הער חזר לקדמותו. איך זה קרה? לפני שעם ישראל הגיע למקום, הרי היה העננים.
חזרו העננים אחרי פטירתו של אהרון בזכות משה רבנו. גם המים היו בזכות משה רבנו. זאת אומרת, בזכות משה רבנו היה המן, המים והעננים, מה שלפני כן התחלק לשלוש, משה רבנו עשה את הכל בזכותו, והענן סידר להם את ההר והזיז להם את ההר, הוא חיבר ביניהם, הוא הפך עקוב למישור, ואז הגיע בערה של מרים, המים, הנחל, הנחל שם שהיה, ואת הנחלים ארנון, כל המים שהיו באזור, הם עברו שם דרך הזה, ובתוך המים פתאום עם ישראל רואים איברים, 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 ואת והב, מי זה את והב בסופה? הם היו בסוף המחנה. אחרי שעם ישראל עבר את הכל, לא ידעו מכלום, בסוף המחנה היה שתי מצורעים שהיה אסור להם להיות בתוך עם ישראל, כיוון שהם היו טמאים. הם פתאום רואים בתוך המים כל מיני איברים, הם באים חזרה לעם ישראל ואומרים להם, תסתכלו, זה איברים. הם רואים שם אנשים במדים, חיילים, כלי נשק, ואז מתגלה הסיפור, איך הם רצו להרוג אותם, ועם ישראל פורץ ספונטנית בשירה, שמובד בפסוק י' ז', אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר, אנו לה, באיך אפרו השרים, קראו הנדיבי העם, ומחוקק במשנותם. ועם ישראל מודה לבורא העולם על הניסים שהוא עושה, על הניסים הנסתרים, שהם כמעט ולא ידעו מזה, ומשבח לבורא העולם. מזה כל אדם צריך לדעת. כמה דברים שבורא העולם עושה, תמיד זה לטובה. גם אם זה לא נראה לנו שזה כל כך טוב, תמיד הדברים האלו לטובה. האויבים לא נרגעים. סיחון ואוג יוצאים למלחמה על עם ישראל, כיוון שהם רוצים לעבור דרך המקומות האלה שהם היו שולטים ולהיכנס לארץ ישראל. סיחון יוצא למלחמה, שהוא היה אדם ענקי, עם אנשים חזקים מאוד, ערים שמורות, הכל היה בסדר, הכל היה בקנה מידה כזה שאי אפשר לנצח באופן טבעי. בורא העולם מכניע את סיחון, ואז יוצא חבר שלו אוג, אוג מלך, אוג מלך הבשן, יצא להילחם, ומשה רבנו הפעם מפחד. למה משה רבנו מפחד מאוג? המדרש אומר, לא בגלל שאוג היה גבוה, שרירי, או שהיה לו כלי מלחמה, אלא מכיוון שכתוב בספר בראשית, שאוג מלך הבשן, ויבוא הפליט ויגד לאברהם, הוא בא ועשה טובה אחת בשביל אברהם, ואמר לו כי נשבע לוט בן אחיו. הוא בא ואמר לאברהם, עשה לו איזה טובה, ומשה רבנו ידע שבורא העולם לא מקפח שכר של אף בריאה. אז אם הוא עשה טובה לאבינו אברהם, יכול להיות שעכשיו יהיה לו זכות, אז איך אני יכול להילחם עם הזכות הזאת? אפילו שכוונתו הייתה לרעה, והמדרש אומר שהוא בא ואמר לאברהם שנשבע לוט בן אחיו, כדי שאברהם יצא למלחמה והוא יוכל להתחתן עם שרה. היה כזה בן אדם רשע, מושחת וטמא, שולח את הבעל למלחמה כדי שימות, כדי שהוא יוכל להתחתן עם אשתו. ובכל אופן, עשית משהו לאברהם, אפילו הקטן ביותר, טובה, בורא העולם לא יקפח אותך, ומזה משה רבנו מפחד. מזה משה רבנו יודע שיכול להיות שהוא ינצח במלחמה, ומה יהיה? מה לא בורא העולם? אין לך מה לפחד. הזכויות שלו כבר נגמרו, הוא קיבל כבר את חלקו בעולם הזה. ואוג מלך הבשן, כשהוא יצא למלחמה, הוא רצה לבוא ולגמור עם כל עם ישראל בבת אחת. הוא עקר הר באורך וברוחב כמו כל עם ישראל. 12 קילומטר. היה בן אדם אמצעני, גבוה מאוד, שרירי. משהו ענק שאנחנו לא רגילים ואנחנו לא יכולים להבין מה זה. וכשהוא עקר את ההר, הוא אמר, אני אזרוק את כל זה על עם ישראל, ועם ישראל פשוט בבת אחת, נקבור את כולם, בשביל מה להילחם אחד אחד? חבל על התחמושת, חבל על המאמצים. משהו לא ידע שבורא העולם הוא זה שמנהיג את העולם, בורא העולם ציווה על הנמלים. והנמלים הגיעו מתוך ההר, וכשאוג מלך הבשן שם את ההר על הראש שלו, הוא שם את ההר על הראש שלו לייצב, לייצב, הגיעו הנמלים, אכלו, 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 מהר, מהר, עשו חור, וההר נפל לו לתוך הראש. כשהוא בא חזרה להרים את זה, בורא העולם העריך לו את השיניים, שיני רשעים שיברת, אומרת הגמרא, אל תקרי שיברת, אלא שרבבת. הקדוש ברוך הוא שרבב, שרבב, שרבב את השיניים שלו, והוא לא יכול. מנסה להרים למעלה, השיניים שלו שלמעלה מפריעות, מנסה להוריד למטה, השיניים שלו למטה מפריעות, וזה היה כמו כלוב כזה, שעל ידי זה שהפנים שלו היו מכוסות, הגיע משה רבנו, והקה את אוג מלך הבשן, מובא במדרש שמשה רבנו גובה היה 10 אמות, זה בערך 5 מטר. המטה שלו היה גם 10 אמות, 5 מטר. והוא קפץ גם 10 אמות, עוד 5 מטר, 15 מטר, והוא הגיע לעצם הבולטת ברגל, בכף הרגל, הקה את אוג מלך הבשן, ועל ידי זה אוג מלך הבשן נפל ומת. זאת אומרת, כל כך גבוה הוא היה. זה מה שבעצם מלמד אותנו, את ההנהגה שלנו, שבורא העולם, כשהוא רוצה לעשות משהו, כשבורא העולם רוצה שיקרה משהו, לא משנה
מי אתה, כמה כוח אתה, כמה יש לך התנגדות לאותו רצונו של בורא העולם. הפרשה שלנו מלמדת אותנו שמה שבורא העולם עושה זה טוב, ושבורא העולם יש בידו את כל הכוחות, את כל האמצעים ואת כל האופנים כדי לעשות את רצונו. יהי רצון שבורא העולם ישלח ישועה לכל אחד ואחד מעם ישראל, במיוחד לשבויים שהשתחררו מבית שביים, והישועה תהיה ישועה פרטית וישועה כללית. אמן ואמן.